נשיא מכללת ספיר, פרופסור עמרי ידלין, לומר על זה. פרופסור ידלין, שלום לך. שלום שרה. מה יש לך לומר לרן? תראי, רן מתרגז על התערוכה. אוקיי. אני מכבד את זה. היצירה, אתמול הוא הסביר לי שהיצירה שהכי הרגיזה אותו, זה לא היצירה של האטבח אל יהוד, אלא היצירה שנמצאת פה למרגלותיי, אם אתה יכול להראות את זה, היצירה של של נעליך מעל רגליך. כן. מרגיז אותו שמאפשרים לבאים לאורחים של התערוכה לדרוך על מפה של ארץ ישראל. כן. אבל כשמסתכלים על היוצר של היצירה הזאת, שהוא היה פה אתמול בפתיחה של הגלריה, זה אבנר בר חמה. כן. אבנר בר חמה הוא איש ארץ ישראל השלמה. הוא אדם דתי, משרד החינוך, שבעצם זועק נגד מה שהוא מכנה הגירוש של גוש קטיף. כן. והיצירות של אבנר בר חמה לאורך כל חייו כאומן, הוא התפרסם ביצירה שלו שמציירת את מפת ישראל באמצעות תפוזים כתומים, כן, הכתום של גירוש קטיף, ועליהם השלט ג'אפה, כשהוא בא בעצם להגיד, מי שאפשר את גירוש קטיף, יאפשר אחר כך את הגירוש של היהודים מיפו. זה האג'נדה. עכשיו, מה שרן אומר לי בתגובה על הדברים האלה, הוא אומר לי, תשמע, אבל אני, כשאני מסתכל על זה, אני מסתכל על זה אחרת. מכיוון שהוא מבין את זה אחרת, אז צריך לא לאפשר אומנות כזאת. ואני אומר, אם לפי הקריטריון הזה, אין אומנות. לפי הקריטריון הזה צריך לבטל את האומנות. זה לא מקובל עליי. השאלה אם אין...